פרפרי הבטן, כתבה ריקי זקן. החיים לפעמים עושים לי בבטן פרפרים. ואני לא יכול לראות אותם, אני יכול רק להרגיש. הם מתופפים אצלי בבטן, צבעוניים, מדגדגים. לפעמים קצת מציקים. עפים, עפים, אצלי בבטן, מצחיקים. ולפעמים אני לא בטוח איזה פרפר חלף עם הרוח. מחפש סימנים בין העננים. השמש יוצאת לתת חיבוקים. יחד אנחנו מתגלגלים, משחקים בשדה עם פרפרים. מתופפים, צבעוניים, וזה נעים. אני יכול רק להרגיש.